סיפור מדהים על מאבק משפטי חסר סיכוי, 12 נגד 1. שלום, היום אנחנו עם סיפור משפטי באמת מסקרן, קצת מפתיע אפילו. כן. בתחום ההתחדשות העירונית, יש לנו פה תמונה של בניין בשיפוצים, וכותרת כזאת קצת דרמטית, כנגד כל הסיכויים. 12 נגד 1, מי מנצח? כן, הכותרת הזאת די מסכמת את הדרמה שהייתה שם. אז זה המקור שלנו, בעצם תמצית של הפרשה הזו. אנחנו ננסה להבין מה קרה שם. בדיוק, זה מקרה ממש יוצא דופן, בית משפט שפוסק לטובת דייר מיעוט בפרויקט מה 38 בתל אביב. זה הולך כאילו די נגד הזרם הרגיל שאנחנו מכירים. 1 מול 12, ועוד יזם גדול מאחוריהם? לגמרי. טוב, אז כדי שנבין עד כמה זה חריג, אולי נתחיל רגע מהכלל. זאת אומרת, בדרך כלל כשמגיעים למצב כזה, פרויקט מה, הריסה ובנייה, יש רוב שתומך ויש מישהו שמתנגד. איך זה נגמר בדרך כלל בבית המשפט? אז זהו, שבדרך כלל הנטייה היא מאוד ברורה, בתי המשפט מתאים ובצדק מסוים מבחינת החוק, לתמוך ברוב הדיירים וביזם. למה בעצם? כי הרעיון הוא לאפשר את קידום הפרויקט. התחדשות עירונית זה אינטרס ציבורי חשוב, בטיחות, שיפור חזות העיר וכו'. אוקיי. ומי שמסרב באופן שנתפס כלא סביר, הוא הופך להיות הדייר הסרבן, ולפעמים אפילו, תראה, מחייבים אותו בפיצויים לשאר הדיירים על העיכוב. וואו. כן, החוק והפסיקה ממש התפתחו בכיוון הזה, להקל על הרוב להתגבר על התנגדות של מיעוט. הבנתי. אבל פה במקרה הספציפי הזה ברחוב קלאי בתל אביב, משהו השתבש. או לפחות הלך אחרת. בדיוק. היה שם פרויקט התחדשות. היזם החתים 12 מתוך 13 בעלי זכויות, שזה רוב מכריע. כן. אבל הוא נתקל בסירוב מדייר אחד. וזה לא היה סתם דייר, אלא בעלים של משרד בקומת הקרקע. לא דירת מגורים. מעניין. זה משנה משהו? יכול להיות שזה שינה, נגיע לזה. בכל אופן, ניסו לדבר איתו, להגיע לפשרה, אבל זה לא עבד. ואז? ואז ה-12 האחרים, אלה שתמכו בפרויקט, תבעו אותו. איפה? אצל המפקחת על המקרקעין. זו הערכאה הראשונה שדנה בסכסוכים כאלה בבתים משותפים, לפני שמגיעים לבית משפט רגיל. אוקיי. ומה הם ביקשו מהמפקחת? מה הייתה ההצעה שלהם? הם באו עם פתרון שנראה די הגיוני על פניו. אמרו, בואו נמנה שמאי, הוא יקבע כמה שווה המשרד של הדייר הזה, והיזם פשוט ישלם לו את הסכום. כלומר, פיצוי כספי. קח את הכסף, תפנה את המקום, והפרויקט ימשיך. בדיוק. תכלס, פתרון די סטנדרטי במקרים שנתקעים. ולפי מה שאמרת קודם, על הנטייה הכללית של בתי המשפט, היינו מצפים שזה יעבוד, שהמפקחת תאשר את זה. וזה בדיוק מה שקרה בשלב הראשון. המפקחת אמרה, אוקיי, הרוב רוצה, יש אינטרס ציבורי, הפיצוי יהיה הוגן לפי שמאי, היא אישרה, בעצם לכפות עליו למכור את הזכויות שלו תמורת כסף. מה, הנימוק הרגיל במקרים כאלה? הנימוק הקלאסי זה שאינטרס הכלל, ההתחדשות, הבטיחות, הוא גובר על זכות הקניין של היחיד. כמובן בתנאי שהוא מקבל פיצוי הוגן. זה נראה כמו סוף הסיפור הצפוי. אבל זה לא היה הסוף. ממש לא. אותו דייר, בעל המשרד, הוא לא הרים ידיים. הוא הגיש ערעור. לאן? לבית המשפט המחוזי. ומה הוא טען שם? על מה הוא ביסס את הערעור? כאן זה נהיה מעניין. הטענה המרכזית שלו הייתה מאוד עקרונית. הוא אמר, רגע, אי אפשר פשוט לנשל אותי מהקניין שלי תמורת כסף. זה נכס שלי. הוא לא רצה כסף. הוא לא רצה רק כסף. הוא דרש לקבל נכס חלופי בבניין החדש. לא כסף, אלא יחידה פיזית, דירה או משהו דומה. אוקיי. הוא טען שזה גם עניין של שוויון. למה כל השכנים מקבלים דירות חדשות, משודרגות, ורק הוא מקבל כסף ונזרק החוצה? הוא אפילו הביא חוות דעת שמאית משלו, שאמרה שמגיע לו נכס בשטח של בערך 38 מטר, בבניין החדש, כתחליף למשרד. ואז, במחוזי, קרה מהפך. כן, לגמרי מהפך. השופטת לימור ביבי קיבלה את הערעור שלו. היא פשוט ביטלה את ההחלטה של המפקחת. וואו. ומה היה הנימוק שלה? הנימוק היה חזק מאוד ומתמקד בזכות הקניין. היא כתבה בפסק הדין, ואני אצטט משהו קרוב למה שכתוב במקור שלנו, מדובר בפגיעה קניינית ומתן פיצוי כספי בלבד תמורת זכויות קנייניות מהווה פגיעה מהותית בזכויות בעל הדירה אשר לא ניתן לאפשרה. במילים פשוטות? במילים
פשוטות. זכות הקניין היא זכות יסוד חזקה מאוד. אי אפשר לכפות על מישהו לוותר עליה רק תמורת כסף, גם אם זה נוח לפרויקט. היא בעצם אמרה שחייבים למצוא לו פתרון קנייני, נכס תמורת נכס. זה באמת מדהים, 1 מול 12, מול יזם, מול הפסיקה המקובלת, ובסוף הוא ניצח, לפחות בערכה הזו. אז מה הלקח שאנחנו לוקחים מזה? מה המקור מדגיש? הלקח המיידי הוא שלפעמים, גם כשהסיכויים נראים נגדך והלחץ גדול, לעמוד על הזכויות שלך ועל העקרונות שלך, זה יכול להשתלם. המקור מציין שההתעקשות שלו פשוט ניצחה את הרצון של היזם להתקדם מהר ובזול. זה נותן תקווה מסוימת, לא? שזכויות הפרט עדיין נשמרות גם מול פרויקטים גדולים. מעבר לעניין ההתעקשות, מה זה אומר על יזמים עכשיו? הם יצטרכו לחשוב אחרת? זאת בדיוק השאלה הגדולה שהפסיקה הזאת מעלה. יכול להיות שזה מאותת ליזמים, וגם לרוב של הדיירים, שאי אפשר פשוט לזרוק כסף על בעיית המיעוט ולצפות שזה ייפטר. במיוחד כשהמיעוט דורש פתרון קנייני. כלומר, צריך יותר גמישות בתכנון, אולי לחשוב מראש על פתרונות לבעלי נכסים שהם לא דירות מגורים סטנדרטיות? בדיוק. אולי זה ידרוש יותר יצירתיות, משא ומתן יותר מורכב בשלבים מוקדמים, לא להגיע למצב הזה של תביעה וכפייה. נקודה חשובה, וזה מביא אותנו, אני חושב, למחשבה לסיום, נכון? בהחלט. תראה, המקרה הזה הוא ממש מיקרוקוסמוס של המתח התמידי הזה. מצד אחד, הצורך הציבורי החשוב, באמת חשוב, לחדש ערים, לחזק מבנים מפני רעידות אדמה. ברור. ומצד שני, ההגנה על זכות הקניין של הפרט, שהיא גם זכות יסוד חשובה מהן כמוה. אז השאלה היא אם הפסיקה הזאת של השופטת ביבי היא מקרה חריג, נקודתי, או שאולי, מה שנקרא, יריית פתיחה, אולי סימן למגמה חדשה שתחייב יותר התחשבות בזכויות המיעוט בפרויקטים האלה. זאת בדיוק השאלה הפתוחה. זה משהו שהמשיך להעסיק את כל מי שמתעסק בתחום הזה, אין ספק. זה משאיר אותנו עם הרבה חומר למחשבה על העתיד של ההתחדשות העירונית ואיך מאזנים את כל האינטרסים האלה.